תוכי במנצ'יס. תאכל. שלח את זה לפיקס. תאכל, אני לא מפריע לך, נו. יופי. טוב בני, תאכל, אתה רעב? מה, ישנת משהו? הופה, איזה ביס. תביא קצת. אוי. תעשה קבלו. שיפתח את הרגע. זה נקניק שלם. שיפתח את המצב. בני, בקר טוב. איזה, הוא עסוק אחי. זה מפחיד ונראה כמו נשר אחי מפה. לא, אז תציין אותו קצת יפה, שיציין. למה אתה עושה אותו מכוער?